כשאנחנו נמצאים רבותיי בימים הגדולים הללו, ימי ספירת העומר, ימים שאנחנו צועדים צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל עד למרגלות הר סיני, הולכים לקבל תורה. תורה לא ניתנה פעם. הקדוש ברוך הוא לא נתן התורה, ברוך אתה השם נותן התורה. כולנו רוצים להתקדש, כולנו רוצים להתאר, כולנו רוצים להתקרב למשם העבר העולם. כל אחד ואחת מאיתנו רוצים שהבית שלנו יהיה בית של תורה, בית של יראת שמיים, בית של אהבת השם, בית של מידות טובות, דרך ארץ, וכן על זה הדרך. איך עושים את זה? מהו השביל? מהי הדרך? מהו הקו הנכון ללכת? איפה לא נכון ללכת? מה עם הכללים? ותן לי הוראות הכנה, מה אני עושה? מה אני עושה? רבותיי, אני רוצה לומר לכם שהדבר הראשון שצריך לעשות זו תפילה. בלי תפילה אין כלום. הגמרא אומרת, גדולה תפילה יותר מן התורה. כך הגמרא מסיים ברכות. אומרת הגמרא, בואו עונה. משה רבנו שהיה גדול במצוות, בתורה ובמעשים טובים, ולא ניגש אלא בתפילה שנאמר. מה כתוב אצל משה רבנו? משה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא 515 תפילות, והתחנן אל אדוני בעת ההיא לו, והתחנן לא ביקש אלא בתנא שכינת לבן. תפילה. רבותיי, אי אפשר לתאר מה זה כוח של תפילה של אמא על הבנים והבנות. שעה שלנו הייתה יותר שלנו. אי אפשר לתאר מה זה תפילה של אבא על בניו ובנותיו. אי אפשר לתאר, רבותיי, מה זה כוח של תפילה למעלה בשמיים. והגמרא במסכת ברכות אומרת על הפסוק. מה היא הכתיב? מה פירוש הפסוק? קירום זולות לפני אדם. מה זה? קירום? איזה קירום? מה זה קירום? מה זה זולות? אומרת הגמרא, קירום זולות לפני אדם, אלה דברים האומרים עומדים ברומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. ומה זה? תפילה. רוצה את זה למה אדם מזלזל? כי הוא לא מאמין ששומעים אותו. אם האמא הייתה מאמינה, אם האבא הייתה היה מאמין, אם אנחנו נאמין ששומעים אותך, שהקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילה שלך, שלך, שלי, שלנו, כל אשר יקרא בשמי ימלט. בעולם לא רק ששומע, הוא רוצה לשמוע, ושומע תפילת כל פה, אומר הבעל שם טוב הקדוש. זאת אומרת, אגב, אני אומר לך, הבעל שם טוב, דע לך. הרבה אנשים טועים בדבר הזה וחושבים, מי אני שהתפלל? אני כזה קטן. אבל השם טוב בתפילה עם קשר, מי אתה? התפללת? אתה נשען על השם? הוא חייב לך. שתבינו מה שזה, רבותיי, בואו נבין, הלוואי שאני אבין. הלוואי שנתפלל עם, דוד המלך אומר, עם, שפחו לפניו לבבכם בכל עת. שפחי כמים מבך נוכח בני אדוני, תפילה. ואם זה התמעות, זה בכלל, שהרי דמעה לא ננעלו. בעל שוב, בבא סאלי הקדוש, עליו השלום, מה? מה זה שערי דמעה לא ננעלו? מה זה? לא, בבא סאלי, תראה, גם שאתה סוגר את הדלת, תפילה בדמעות עובדת. אין לנו מושג רבותיי מה זה כוח של תפילה. מסופר על החתם סופר, עליו השלום. כל אימא רוצה שהבן שלי יהיה גדול בתורה, ודאי כואב לה חלילה אם הילד מתחיל לבזול החוצה. ולראות חס ושלום בשדות זרים, להסתובב פתאום עם חברים לא טובים, שזה הדבר הכי נורא שיש בעולם. אין דבר יותר נורא משל הרעה. כמה אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, תרחיק את הבן שלי מחברים רעים. תציין לי חבר רע מפגע רע. כמה חברים רעים מקלקלים. הם לא יודעים, הם לא עושים את זה בכלל. והם בטוחים שזה החיים. הם לא יודעים, הם מסכנים. רבותיי, רחוב היום רקוב, נבוב, חלול. כולם דפדפים היום. הקטנים עם הגדולים. זה האבא, זה האמא, זה הילד. משינה נתן בבניך. בן שלא נולד שם לו אייפון ביד. רבותיי, זה חורבן. זה חורבן, ואחר כך מתפלאים למה. וזה דברים, רבותיי, ילד יכול להיות תלמיד חכם, לומד טוב, ופתאום נגמר לו כל החשב. תמונה אחת, שרפה לו, לא אפילו זה נמוע. אתם לא יודעים איזה ניסיונות, מסכנים, כאלה קטנים, מכניסים אותם לכאלה דברים מפחידים. אי אפשר לעמוד שם. זה מטורף, נשרף לו כל הפיוזים במוח, הוא לא יכול לראות מילה בגמרא.
אדם סופר, רבנו משה סופר עליו בשלום שהיה ענק שבענקים. הבנים שלו כולם גדולי עולם. הכתב סופר, החשב סופר, כולם גדולי עולם. הוא היה ראש ישיבה מדהים, כמעט לא היה כמותו מישהו שהרביץ תורה בישראל. פלט לא, היה גאון עצום. היה קודש קודשי, אספר לכם סיפור. חתם סופר, תראו מה זה, איזה בית היה לו. הבנים מספרים, כשאבא היה נכנס לבית לחתם סופר, כולם היו רועלים. לא שירביץ להם, בעיינה של הקדושה שלו. יום אחד חתם סופר נכנס הביתה, הוא רואה שהאימא עומדת במטבח, אשתו הרבנית, והבן מושך לה בבגד, אמא, ורבה אשתו, לא הוא בוכה, אז הוא רוצה ממני. הוא שואל אותי שאלות, אתה יודעת לענות לו? אמרו, מה הוא שאל? אז היא אומרת לו, הוא אומר לי, אנחנו אומרים, אנחנו היינו אומרים היום, בטח מה הוא רוצה, הוא רוצה אייפון, הוא רוצה קולה, הוא רוצה, אני יודע מה. תראו מה הוא רוצה. ילד קטן בן 7, מה הוא רוצה מאמא שלו? למה אומרים בתפילה נקדישך ונעריצך כנועם שיח סוד צרפי קודש? נועם זה נעים. מי אמר שזה כזה נעים? מי אמר? חתן סופר אומר לנו, זמן יתלו. מה אני יודע? מה אני יודע? מה אני הייתי בשמיים? אני מלאך. אמר לה, אין בעיה, אז אני אענה לו. אמר לו, בוא. בואי אבא. לקח אותו חתן סופר לתפילה שלך. אבל ראשיתו, אתה התפלל 18. סיימים 18, כשיגיע חזן לקדושה, תצמיד את האוזן שלך לסטנדר שלי. אומר הרב, בנו של חתם סופר, אבא פתח לי את האוזניים ונתן לי רשות לשמור שירת מלאכי השרת. שמעתם? הוא אומר, והבנתי מה זה נועם שיח. ואחרי זה רציתי להמשיך לשמוע, עשה לי כך, הזיזתי מהסטנדר, אמר לי, יהודה, תצמיד לך. זה חתם סופר, מביא. חתם סופר, היה לו בן אחד מהבנים, שהיה חולני. היה במיטה, ישנת שעה מאוחרת בבוקר, וכל היום עלייה כמו בטלן. והאבא כל הזמן היה בא אומר, עד מתי תשען, עד מתי תשכב, עד מתי עשיתי שעה תשכב. די! אבל די עשה. אבל האבא לא ידע שהילד הזה מסתיר את עצמו. מה הוא היה עושה? חתם סופר, הרב שלנו קם ב-4 לפנות בוקר, הולך לישיבה, והילד הזה היה עושה את עצמו ישן. כשאבא היה נכנס הביתה בלילה, באחד בלילה, שתיים בלילה, הוא היה לומד עד אז. עכשיו נכנס, נכנס למיטה. אבא הולך לישון, הוא היה קם לומד. כל הלילה היה לומד. אבא היה קם עוד פעם, עושה את עצמו יושב, אבא הולך ויושב לומד. בקיצור, הילד הזה נהיה תלמיד חכם, מבהיל. יום אחד, חתם סופר צריך לתת שיעור, לישיבה, כולם בריאות שם, יכולים לבלוע. אמר החתם סופר שהוא לא מרגיש טוב, לא יכול להגיע לשיעור. היה חברו של חתם סופר, רבי דניאל פרושקיץ, עליו השלום, אומר לו, מודרב, מה נעשה אם ייתן שיעור? אמר לו, הבן, זה שישנון כל היום יושן, אומר לו, אבא, אמר לו, כן, אני, אולי אבא ירשה לי שאני אתן להם שיעור? רבי דניאל התחיל לצחוק, אם יהיו אותך חי, מה תיתן להם שיעור? ללכות שינה? ללכות חרוב? מה תגיד להם? אתה כל היום נוחה, מה תגיד להם? אמר לו, אבא, תן לי ללכת. אמר לו, לך, חכם לי בך, בני, שמח לי בגלל. לך, הלך. הגיע לשם שהוא נכנס, כל הישיבה צחקה. הוא עלה למעלה, פתח את פיו בחוכמה, הוציא אותה עמומה. מתחיל לדבר, גמרות, אמב"ם, קושיות, תירוצים. אלה פתחו את הפה שלהם, נבהלו. מרגע לרגע, מרגע לרגע, זה יהיה יותר עמוק, עד שהתלמידים עצמם נעלמו. איבדו את הדרך. נבהלו, מה זה הגאונות הזאת? מה זה? רבי דניאל פרוש בצלה ושלום היה למעט בגיל 90 שנה. הוא אומר לי, רצתי בביתו של החתם סופר כמו עלם ב-13. וכל הדרך אני צועק, מכירים כאלה שמתלהבים, עוד לא הגיע, ההוא לא שומע אותו. רבי משה, רבי משה, איך ישמע אותך? רבי משה, רבי משה, רבי משה, רבי משה! עוד שהוא הגיע, כן, כן, מה קרה? רבי משה, אשריך שזה יצא מחלציך. אתה יודע מה זה הבן שלך, איזה תלמיד חכם? אתה יודע איזה שיעור נתן? כולם נשארו עם פה פתוח, החרש והמסגר? לא יכלו לפתוח את פיהם אחריו. אמר לו הרב, רבי דניאל, אתה חושב שזה בא ככה? אני אגיד לך, אין תפילה שאני מתפלל 18 ואני לא עושה שלולית של דמעות לידי על הילד הזה. בשביל זה יצא ככה. תפילה.
קירום זולות לבני אדם, דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם. רבותיי, שנבין, זה איתנו כל רגע. הטלפון של בעולם תמיד זמין. אף פעם לא תשמע מנוי אינו זמין כעת. אני מנסה למועד מוכר יותר. כל הזמן פתוח, בכל שעה, בכל רגע. שפכו לפניו לבבכם בכל העת. פתח את הפה, פתח פיך והמלאו. תראה נקראו ואני אענה. זהו זה. רבותיי, תשמעו סיפור. תשמעו סיפור מביא. כל אחד שילך עם הסיפור הזה הביתה, רעד. זוג, נשואים, שנים. שנים עם נשואים. 10 שנים, אין להם ילדים. בא, אני אומר, חז"ל, אומרים 10 שנים, אין לבן אדם ילדים, מתגרש. די, חביב, מספיק, חייב פרוק. נתן לזה עוד שם, 15 שנה, אין להם ילדים. ואהב את אשתו אהבת נפש, וגם היא אהבה אותו. אבל היא בשבילו והסכימה שהתגרשו. מתי הם התגרשו? תקשיבו טוב מה קרה. כל כך אוהב אותה, הוא בוכה בגלל, והיא בוכה. אבל מה לעשות? הוא היה כהן, שהוא מגרש אותה, הוא לא מחזיר אותה. אותה אחרי 3 באים, כ3 חודשים, התקשרת אליו אשתו, סיפורך, מה קרה? אני בהיריון. מה? הוא לא יכול לחזיר אותה, הוא כהן. פרשת שבוע שלה, ואישה גירושה מאישה, לא ייקח, הוא אפילו איש שלה, בעלה, נגמר. הוא בוכה דם. בוא'נה, יש, בוא'נה, אני רציתי להתגרש, יש לי ילד, אימא לי, למה ככה? מה יעשה? תשמעו מה היא אומרת לו אשתו. לך לרב שלמה זלמן אוירבך, תראה מה הוא יגיד לך לעשות. מה יגיד לי לעשות? יגיד לעבור על התורה, להתחתן איתה חזרה, מה הוא יכול להגיד? אמרה לו, לך! הלך. רבותיי, תקשיבו טוב, הוא בא לרב שלמה זלמן אוירבך, הוא רוצה לדבר, הוא לא יכול, הוא בוכה. הוא משתנק. אומר מילה, בוכה. אומר מילה, בוכה. אמר לו, רב תרגע, הביא לו כוס מים, הצף אותו, רב שלמה זלמן אוירבך, זה היה פלא פלאות. איזה ענווה הייתה לו, איזה אהבת ישראל, פלא פלאות, הרגיע אותו. בני, מה קרה? סיפר. הרב סוגר, רבותיי, מי שהכיר את התמוכה הזאת של רב שלמה זלמן אוירבך. הרב עושה ככה. ההוא אומר, מה הוא חושב שם? מה יכול להגיד לי? אומר לו הרב, לך לכותל המערבי, תתפלל. זה בכלל מהתשובה הזאת נגנב במוח. מה התפלל? אתה יודע מה, שאני אהפך להיות ישראל? מה התפלל? שמה, שהגירושים לא יהיו קיימים? מה אני יכול לעשות? הרב אמר, הוא לא רצה ללכת. הוא התקשר אשתו, אמר לעצמי, זה לא נורמלי, מה אני אתפלל? אמר לו הרב, אמר לך, תלך. הלך. בודר מגיע לכותל, הוא בוכה את החיים שלו. הדמעות שלו מרטיבות את האבנים, והוא צורח לכם. תקשיבו טוב רבותיי, פתאום ניגש אליו איזה זקן. הלו, תגיד לי, איך קוראים לך? אתה הבן של פלוני? אומר לו כן. אומר לו, תקשיב טוב, זה נס שאני רואה אותך. אבל מה נס? אומר לו, אני עכשיו בא מארצות הברית. אבא שלך במצב חמור בבית חולים מארצות הברית, טוס אליו, הוא לפני מיטה. מה? לצרה אחת, עוד צרה, ריבונו של עולם. עלה על מטוס, הוא הולך לקראת אבא שלו. מתי תקשיב אותו? הוא מגיע לארצות הברית, נכנס לבית חולים. אבא שלו ברגעים האחרונים. אומר לו, הנה, בוא הנה, בוא לבוא. יש לי משהו לספר לך שלא סיפרתי לך כל החיים. רציתי שתדע שאתה לא בן שלי. אתה לא הבן שלי, אני אימצתי אותך. אני כהן, אתה ישראל. מה? נפטרה הבעיה. רבותיי, הוא לא כהן, הוא חזר לאשתו. הוא הלך לכותל המערבי להתפלל. הוא באמת הפך מכהן לישראל. מה אתם אומרים על סיפור כזה? מבהיל על הרעיון. אדם לא מבין, אח שלי, אין דבר בעולם, תגיד לי שאני אתפלל עליו, אין דבר כזה. אבל להתפלל, זה כמו שהגמרא אומרת, ויסב חזקיהו פנה ולקיר ויתפלל. לא אכפת לי אם יסב פנה ולקיר או יסב פנה ולחרב. אומרת הגמרא, מלמד שיתפלל מקירות ליבו. תפילה רבותיי צריכה להיות מקירות הלב, לא מילים בעלמא. שזה יצא לך מבפנים, שזה יצא לך מבפנים, שזה יצא לנו מבפנים. שנרגיש שאני מדבר עם השם יתברך ולהבין שהוא יכול למלא כל משאלותינו. כן. להאמין ולבדוח. אי אפשר לתאר רבותיי מה זה כוח של תפילה. אי אפשר לתאר מה זה כוח של תפילה כדי כך שחז"ל אומרים, תקשיבו טוב.
משה רבנו מתפלל להיכנס לארץ ישראל, נכון? עוד מעט מגיע חג שבועות, אנחנו נקרא את המדרשים על משה רבנו. ושם אומר המדרש, אמר לקדוש ברוך הוא למלאכים, תסגרו את כל שערי שמיים מפני תפילתו של בן אברהם, תסגרו. משה רבנו ממשיך להתפלל, אני אשאל אתכם שאלה, אני פעמים אומר לאנשים, תתפלל, התפללת על זה? כן, כמה? מלא. כמה זה מלא? אצלו מלא זה 4 פעמים, 5 פעמים. רבותיי, משה רבנו מתפלל 515 תפילות. ואם השם לא היה עוצר אותו, עד היום הוא ממשיך להתפלל. עכשיו, משה זה לא כמונו, אנחנו לא רואים מה נעשה בשמיים. משה רבנו איש האלוהים, הוא רואה מה נעשה, הוא רואה שהשמיים סגורים. הוא רואה כל השערים סגורים. שואל אתכם שאלה, אתה בא לחנות, רואה חנות סגורה, אתה תדפוק? הלו, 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 סגור. משה רבנו, לא שואל, לא מעניין, לא מקשה ולא מתערב. צריך להתפלל כבר. והייתה תפילתו של בן עמרם, כמו חרב בפיות וקורעת לו הרכב. אני שאמר לו, כבוד לא קורא רב, אחר כך תדבר אליי, אם עוד תפילה אחת, אני אתן לך לענות לך. רבותיי, תראו מה זה נקרא עבד השם, להתפלל. כשאנחנו נתפלל מתפילות עליהם, אנחנו נראה ישועות. אנחנו לא יכולים להבין ולהאמין, רבותיי, לאיזה ישועות אפשר להגיע על ידי תפילה. תפילה מלשון פלילה. מבטלים גזרות, מבטלים צרות, מבטלים איסורים. להתפלל. לדעת את הכוח שלנו. אנחנו בניו של מקום. אנחנו בניו של מקום, מראה בתענית. שלא היה גשמים ובאו לחוני המעגן, דרך אגב אתמול עוד היום, פטירתו של חוני המעגן. חוני המעגן! מה הוא עושה? הולך להתפלל. צריך להגיע שם להתפלל. עג עוגה, ונכנס בתוכן מריבונו של העולם. אם אתה לא מביא גשם, אני לא יוצא מהיוגיה. ומתפלל. ירד גשם. בהתחלה ירדו גשמים חלשים. אמר לא כאלה ביקשתי. ירדו חזקים. אמר לא כאלה ביקשתי. עד שירדו בנחת. ומדימה הוא אמר להם לפניכם, אתם שולחים אותי להתפלל, קחו את כל מה שיש לכם בחוץ, את כל התנורים שלא יימקו מהגשמים. תוציא כל המחרץ, שלא יתקלקן. הוא בטוח ב-100% בתפילה שלו, יודע מה זה כוח של תפילה. וכך היה. ושלח לו שמעון בן שטח לחוני המעגל, ילמלא חוני המעגל. אם אתה לא חוני המעגל, גוזרה לי עליך ניהול. כך שאומר לך, הילדים כבוד הרב, הרב זה המורה, איך אתה מעז? לוקח לי קשתי, לוקח לי מזל שם. אבל מה יעשה לך שאתה כבן המתחתה לפני אביו, ועליך נאמר, ישמח אביך ואימך ותגל יולדתך. שמעתם מה שזה? נקדימון בן גוריון. למה נקרא שמו נקדימון? שנקדרה לו, נקדה לו חמה בעבורו. מה קורה? ישראל עולים לרגל, אין מים. איך יעלו עולי רגלים? מה ישתו? אין מה לשתות. הלך אצל אגמון אחד, אמר, נותן לי 12 ברורות מים שיש לך, ואני אדיר לך 12 כקרי כסף. אם מה? אם לא ירד גשם ואני אמנה לך אותם. אני אתן תפילה וזה יתמלא. אם לא מיליתי, אני אדיר לך 12 כקרי כסף. והאגמון הזה היה מבסוט. אמר, איפה יביא לי? זה אלה שענה בצור, אתן כלום. אמר לו כך, לקבע הזמן עד שהוא מתי להחזיר לו את המים, רבותיי, שתו עולי הרגלים, גשם לא יורד. גשם לא יורד. הגיע היום שהוא צריך להחזיר לו את הבורות, ואין גשם, צריך שלו 12 כיכר כסף, זה היה כסף. שלח לו האגמון בבוקר, תן לי המים הוא הכסף. אמר לו, עדיין יש לי שעות, חכה, לא נגמרי. בא בצהריים, תן לי המים הוא הכסף. יש לי שעות, תן. אני לא נגמר היום. נכנס אותו אגמון לבית מרחץ, למה הוא מתכונן? אם יש בגדי חם, יש 15 של כסף. וכנגדו נכנס שמעון בן שטח, ונכנס חוני, נקדימון בן גוריון לבית המקדש, והתפלל. ואמר לו ריבונו של העולם, אתה יודע שלא לכבודי ולא לכבוד בית אבא עשיתי, אלא לכבודך, שישתו עולי רגלים. בבקשה לך, כן גשם. רבותיי, אבל הבעיה הייתה שכבר הייתה שקיעת החמה. וזה כבר לילה, נהיה לילה. יצא החוצה, נהיה גשם, מילא את כל הבורות. איך שהוא יוצא מבית המקדש, הוא פוגש את האגמון שיוצא מבית המרחץ. אמר לו, הנה, עזרתי לך.
אומר לו, כן, החזרת עליה, אבל עדיין יש לי טענה עליך, זה ירד בזמן שלי ולא שלך. אתה יודע מתי זה התמלא? בלילה. בהסכמו עד הלילה, אז אתה חייב ידיים את הכסף. אמר לו, תמתין שנייה. עדיין תראו איזה עוצמה, וכנס בדיקה של דרך בנו של העולם, כי אני לא אפלך עליך ואני אפלך עליך. אבל מה, אני אשלם לו? חושך, מה עושים? תעזור לי. אמר, תראו אין בעיה. רבותיי, התפזרו יעבים, חזרה הגשמש לזרוע, אני היום. אמר לו, הנה. אמר לו, תדע לך, אומר לו אותו אגמון, אין בעולם דברים כאלה, כמה אלוקיכם עושה לכם ניסים. תפילה! תפילה! רבותיי, אם אנחנו מתפללים מהלב, זה עובד. אל תהיה ברכת ידיעות קלה בעיניך. תפילת ידיעות היא לא קלה, ולא ברכת ידיעות היא לא קלה. כל אחד ואחד מאיתנו חשוב לפני השם יתברך, וזה לא משנה באיזה מדרגה אתה, אפילו הכי נמוך. כל אשר יקרא בשמי ימלא. הזכרת השם שמיים? בטחת בקדוש ברוך הוא? זהו, עכשיו תורו. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מתחו. זאת הצעה ישירה. להבין שלכל דבר צריך תפילה. אבל צריכים לדעת שצריכים להתפלל לפני. כל הזמן להקדים תפילה. להקדים תפילה. רבותיי, אדם צריך להתפלל. כבר מסכת שבת. אמר מתפלל אדם שלא יחלה. בר מינן היום יש אנשים, אני אומר לכם איזה כאב. אין לי כוח כבר לשמוע, איזה צרות, ירחם השם, לשמור ויציל, ריבונו של עולם, הושע את עמך ישראל, אוהב לך הלב, ושם לך הנשמה. אבל ויכולתי לעזור, אני יכול להתפלל, ריבונו של עולם, תעזור, מישהו בא פונה אליך, מה אני אעשה, מה זה, מה אני אעשה, להתפלל עליו. הגמרא אומרת, כל מי שיכול להתפלל על חברו ולא מתפלל, נקרא רשע. צריך להתפלל. תתפלל מכיר אותה להם. איי, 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 רבותיי, אתה שומע דברים ואתה אומר ריבונו של עולם. רבותיי, כבר אומרת לעוסרת שבת. לעולם יתפלל אדם קודם שיחלה שלא יחלה. תתפלל שלא תהיה חולה, תתפלל שלא תהיה חולה. תתפלל שהילדים שלנו יהיו בריאים. תתפלל. אומרת הגמרא למה? כתוב בפסוק. כי תעשה מה? כי תבנה בית חדש. ועשית מעקר ידיך, כי יפול נופל ממנו. הפסוק הזה נאמר לגבי עשיית מעקר, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שיש עשיית דאורייתא, אסור להשאיר בית בלי מעקר. אסור להשאיר גג בלי מעקר, זה איסור דאורייתא. לא תשים דמים בביתך. סכנת נפשות. יכול מישהו חס ושלום ליפול? מרן הרב עובדיה עליו שלוש, שבאים לבוא ישראל, כותב שמי שיש לו חלונות בבית ולא שם סורגים, עובר על תשים דמים בביתך. יש לך ילדים בבית? זהירו. אבל הגמרא דורשת את זה לעניין אחר. אומרת הגמרא, כי ייפול הנופל ממנו. ייפול הנופל, אחד השאלה שאדם כבר נפל, שאדם כבר נפל לחולי, ממנו להביא ראיה. רבותיי, אתם יודעים מה זה? אחרי שאדם נפל, קשה מאוד כבר. ממנו להביא ראיה. לא חלילה שאני מעלה, צריך להתפלל, לעשות הכל, אבל תדע לך שזה כבר עולם אחר. שמתפללים לפני, הכוח הרבה יותר גדול. שמתפללים לפני הכוח הרבה יותר גדול. ולכן רבותיי, כל אבא וכל אמא התפללו על הילדים שלהם. עכשיו מתקרב חג שבועות ונהיה אנחנו וצאצאינו. וצאצאי צאצאינו, צאצאי עד חצר כולנו יודעי שימיך ולומדי תורתך נשמע. תציל אותנו שהילדים שלנו לא יפלו לתרבות רעה. שלא יבלו לחברה רעה. אתם יודעים כמה תפילה צריך? כמה תפילה צריך? כמה כוח של תפילה של אמא, תפילה של אבא. הילדים יתפללו על הוריהם, שיהיו בריאים, שייתן להם שפע, שייתן להם שלום בית והצלחה. צריך להתפלל על זה. רבותיי, שום דבר לא מובן מאליו. שום דבר לא מובן מאליו, לכל דבר צריך לקדם בתפילה. אנחנו נמצאים, רבותיי, בתוך תופת. המצב של המדינה שלנו זה תופת בין במכינה קשורית וגם בין רוחנית. הממשלה שהיום נמצאים זה פחד. הם מחפשים לכבות כל זיג של תורה ויראת שמיים. המצב הוא קטסטרופלי מבחינה ביטחונית, הכל, הכל, אין משהו שאתה לשים על האצבע, ותגיד זה בסדר. הכל נורא.
מה השם רוצה מדי? תרימו עיניים למעלה ותתענינו. תרימו עיניים למעלה ותצעקו לי יושב מרום. רבותיי, עד שעם ישראל לא זעקו לקדוש ברוך הוא, לא הייתה ישועה. יודעים, מרן הרב עובדיה כותב, היי בימים הרבים ההם, בימות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה. אומר הרב, מה זה? בימות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה, בגלל שבאת מנענחו מן העבודה? מה קרה? מה זה קשור? אם הוא מת, אז עד רבה. אומר הרב, דע לך, מלך מצרים לא נתן להם רגע של מנוחה כדי שלא יוכלו להתפלל להתקדם הכוח התפילה. אבל שבימות והלכו מזה, אז הכוח התפילה התחילה לעלות, אז הם התחילו להתפלל. רבותיי, שמתחילים לצעוק ולהבין שהבעיה שלנו זה לא הממשלה. לא, הבעיה שלנו זה לא הערבים שנמצאים בממשלה, ולא יהודים שהם כמו ערבים ויותר גורים מערבים שבממשלה. גם לא. אתם יודעים מה הבעיה שלנו? הבורא יתברך שם אותם שם. הגמרא אומרת, כתדע לך, אפילו ראש גרגות נשמיה. זאת אומרת, מחיזים בשמיים אפילו ויהיה ראש הסבנים שמביאים מים. אותו אדם ששואב מים, גם הוא יהיה ראש. נכתב בראש השנה שהבנדיט הזה יהיה ראש ממשלה. זה שהוא גוי, אתם יודעים, הוא גוי, הוא לא יהודי הבנט הזה. אמא שלו יהודיה, היא לא יהודיה. אמא שלו גויה שהתגיירה בגיור רפורמי, הוא גוי. אנחנו נמצאים תחת שליטה של גויים, של אנשים ששונאים תורה, שונאים יראת שמיים, נמצאים בדור מטורף, אתם יודעים? שבוע לפני, אתמול, היה יום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. אתם יודעים שבמדינה שלנו יש עוד יום זיכרון או שלא שמעתם? בטח, יום השואה. לא, לא, עוד אחד. איזה? יש יום הזיכרון האלטרנטיבי. שמעתם על זה? מה זה אומר? מכבסת מילים. אלטרנטיבי, רבותיי, עשו יום זיכרון למחבלים. אתם מאמינים שמה שאמרתי לכם? יום זיכרון למחבלים. מה זאת אומרת? כן, אלה שרוצים אותנו גם זיכרון. הוא אומר, מה שוויון זכויות. הוא חייל. הוא חבר, מה איתו? עושים להם יום זיכרון. אני לומד לעינוי נשמתם. אני לומד לעינוי נשמתם שיענו אותם בלי סוף. שלא יצאו מן הגיהנום לעולם. וזה ככה, גם ככה זה ככה. כבר המסכת ביטין אומרת שכל הנוגע בעם ישראל כנוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. ומשפטים בדיינים הכי קשים בגיהנום אלה שפגעו בעם ישראל. אני נמצא בדור מטורף. אנחנו נמצאים במצב קטסטרופלי. אנחנו פשוט לא מרגישים כי אנחנו התרגלנו לצרות. אבל רבותיי, אם הייתי מספר לפני 30-40 שנה את מה שמתרחש שם, אף אחד לא מאמין שזה מה זה. איזה בגץ, איזה משפטים, 53 מיליארד רוצחים, המדינה שלנו מטורפת. לפני שבוע היה, לא יודע, נראה לי עכשיו זה נגמר, החג שלהם של הערבים, 540 אלף ערבים נכנסו להר הבית. רבותיי, הם מגיעים לשם, הם חונים על המדרכות, על אדום לבן, על חניה של נכים, על מה שאתה רוצה. אין לי אומר להם מה אתה עושה, אני אומר להם מה תפעל. אתם חושבים שהם קיבלו רפורט אחד, תחלמו חלומות. אף אחד לא, מי מתקרב אליהם בכלל? תנסו אתם לבוא לירושלים בזמן שכותל על הערבים ככה לבוא לכל הדברים כסף וזוכות לזון וכך פעלים ונחנות באדום לבן לראות לא תמצאו לא את האוטו, לא את המפתחות ולא איפה אתם גרים קבלו קנס ולא חלמתם למה? כי אתה יהודי אנחנו בעצמאות, כן, עצמאות בעצמאות נפלאה, לא שום עצמאות, ממש אנחנו עצמאים ערבים חי פה יותר טוב ממך אני אמרתי להם, אתם יודעים מה זה עצמאות? ערבי בא אליך, אומר לך ولا ماشي يوم حاج اذا حاج ولا تصاوب تصاوب شمين ما له شي شي لم دمش الخا ولا لي تصاوب خاتمه دم الخا تصاوب تقول له شدي عمر العربي لي يقول لي تجيد لي اني اجي لك انا مي تصاوب بده يسمع انت يا اخو لفو في عزاء لا تقول لفو في جيني لا لا تودا تقول لفو في جوليا لا لا تودا هو تجيد لي اني اخو لفو في نيفران בתל-אביב, אומר לו כן. איפה שאני רוצה, אומר לו כן. אומר, תגיד, אז למי עצמאות אני או אתה? הבנתם? אומר, תגיד לי, למי יש עצמאות? יש להם היום זכויות פי אלף ממך, תנסה להוציא מרפסת, לראות הגבר. נסה, תקשר. רבותיי, הם בונים ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, לוקחים שטח, לא שלהם, אף אחד אין לי, אומר לו, מה תעשה, דבר, לא אומרים, כלום! רק תבנה. תנסו להוציא מרפסת, לראות כן. פרגולה באים פרקים לך. אתם יודעים על מה אני מדבר? אבל
בן אדם נותן את הנשמה שלו, הולך לצבא, מוסר נפש, משרת את המדינה, משרת את מי שאתה רוצה, עושה הכל. לא מגיע לו כלום. בא עולה רוסי מרוסיה, יש לו הטבות, אוטו בלי מיסים. למה לא תתן את זה לחייל? לא מגיע לו לקבל את זה. הוא מוסר נפש, זה בא משם מי הוא, מה הוא, למה הוא, רובם גוי, כך. אין היגיון בכלום, רבותיי. וכל זה לא הם עושים, זה אנחנו עושים לעצמנו. זה הוא שולח עלינו, כי אנחנו לא מתפללים, כי אנחנו לא מספיק מאוחדים, כי אנחנו לא מספיק אוהבים זה את זה. תנאי ראשון לקבלת תורה ויחן שם ישראל לבידה. צריך להתפלל גם על אחווה, להתפלל שלא תעלה קינת לב אדם עלינו ולא קינתנו על לב רם. לא לשנוא אחד את השני, פרשת שבוע קדושים למדנו, לא תשנא את אחיך בן רבך. למדנו פרשת קדושים, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אם לא נתפלל על הדברים הללו, רבותיי, ולא נרצה אותם, לא נשיג אותם לעולם. צריכים לדעת שזה קדושה. פרשת קדושים רובה מדברת בעניינים של אדם וחברו. צריך להתפלל גם על הקדושה הזאת. כולנו חושבים שקדושה זה רק תפילים, רק הדברים האחרים. רבותיי, בואו נתפלל לקדוש ברוך הוא. בואו נתפלל למי שאמר והיה העולם. כמה אנחנו תלויים בך, אני רוצה לומר לכם, שתפילה זה לא סתם. יש בזה כמה תועלות. אספר לכם סיפור על הבעל שם טוב הקדוש, תקשיבו טוב. הבעל שם טוב הקדוש היה נוהג שאת היין שלו בליל הסדר מכינים בקדושה וטהרה. אתם יודעים, יש חומרה בהלכה שלא רק יין שנגע בו גוי, יש חומרה כזו שאפילו יין שראה אותו גוי, אסור לשתות אותו. זה חומרה, זה לא דין. בעל שם טוב אמר, כל החומרות, יין, אני רוצה יין לעשות כל החומרות. אחד התלמידים שלו אמר, אבל אני לוקח על עצמי. רבותיי, חודש וחצי הוא רק עובד על היין, ועוד הזמן שהביא אותו, בקיצור חודשיים עבודה. עשה את היין בצורה הכי טובה שלך. רבותיי, הוא כבר מגיע לבעל שם טוב עם היין, עוצר אותו איזה רוסי. איפה הוא הולכת? מה יש בחזית? אומר לו יין. אומר לו, זה לא וודקה? היה שם אסור להשתמש ביש, זה סיביר שוכר. אומר לו, לא. פוטה אחת! פוטה אחת! לא שפתח את החבית. לא, זה יין של הבעל שם טוב. פוטה אחת! פתח. לקח מקל, הכניס בפנים, עשה ככה, טעה מהיין, יופי, הולכת. עבודה של חודשיים לפח. הגיע לבעל שם טוב, בוכה. אומר לו הרב, הרב לא שומע ממנו כלום, אומר לו, הלך היין, אה? למה רבי, למה? הרי חודשיים אני עובד על זה. הרי הכל יושב בשמיים כי ליל הסדר של הרבי, למה? למה הרב, אני אגיד לך למה, לפני שהתחלת לעשות היין, התפללת לשם שיעזור לך? לא. שמעת? גם בליין צריך להתפלל, גם אם ראו את הרבי, לוקח מסנר, ובא לדחוק בפטיש, אז אומרים אותו מלמד. אמרו לו, הרב, מה זה? זה ברכה, ברוך אתה השם כולם לתקוע מסמר בקיר. מה אמרת? אמר להם, התפללתי לקדוש ברוך הוא, שיזכה להצליח לדחוק מסמר בקיר. יש כאלה דופקים את המסמר, באים לדחוק את המסמר, והפטיש על האצלה. מה זה? אל תשכח, יש שם מישהו למעלה, מסתכל עליך. פלל! עם שיפכו לפניו למחן בכל עת, גם בדפיקת פטיש. כן. אני רוצה לומר לכם שיש תועלת גדולה בתפילה. אתם יודעים מה התועלת? תועלת ראשונה, שהקדוש ברוך הוא מאוד שמח שאתה מתפלל. תועלת שנייה, זה מחזק אותך באמונה. כי אתה רואה, אתה מבין, כשאתה מתרגל להתפלל, אתה מבין שבלי בורא עולם שום דבר לא הולך. אתם יודעים, אני לפעמים מגיע למקומות, אחורית הרבה פעמים באים, אתם רואים את זה. אני בדרך כלל ראש העולם, שם איפה שאני הולך עכשיו, אין חניה בטבע. אין השם, צמד לי חניה. איך שאני מגיע, סלק, מישהו יוצא, אני נכנס. ואני רואה את זה, עין, עינק וכל צעד יחל לך. תפילה! עוד דבר שזה מועיל, אתם יודעים מה זה? גאווה. אדם לא יכול לתנות כשהוא יתפלל. אתם יודעים למה? כשהוא רואה שהוא הצליח, הוא לא תולה את זה בעצמו. הוא התפללתי, השם עזר. התפללתי, השם עזר. אתם יודעים, הרבה פעמים אדם, שהוא לא רגיל להתפלל, אז הוא מולבל על המוח שלו. היה איזה אחד, היה בבית מלון, לא שם לב, נפל מהמרפסת. קומה ארבעים. עכשיו הוא באוויר, הוא היה חילוני, לא כלום. הוא לא של עולם. צריך להיות, אם תשמור עליי, אני אניח תפילי, אשמור שבת, אני אשים כובע של חסידי וישניץ, אני אשים גרביים של חסידים, אני אשים שטריימן ומה שאתה רוצה, אני אהיה אדמו. באמת הוא נפל,
לתוך הבריכה. אתם יודעים מה הוא אמר? על איזה שטויות אני מדבר שאני קצת באוויר. איי, גם היה איזה אחד פעיל הגרגות שתן לו חנייה, למה אם הוא מאחר, אבל הבית מעיף אותו. אז הוא הגיע לתל אביב, הוא התפעל שתן לו חנייה. איך שהוא הגיע, השם שמע לתפילתו, מישהו יצא מהחנייה והוא נכנס. אמר, אם ממש אני לא צריך, הסתדרתי לבד. אדם לא רוצה להכיר שהשם עשה לו טובה, הוא חייב. הלו, כשאתה תתפלל, כשאת תתפללי, כשאנחנו נתפלל, אנחנו נדע שמה שהצלחנו זה לא שאני עשיתי, הוא עושה. אומר הרמב"ן, אדם צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים, כולם. אני לא עושה כלום, אני יכול לעשות משהו, אני לא יכול לעשות כלום. אני צריך רק את הרצון, ואחרי זה הכל שייך לו. אחים ואחיות יקרים, אני רוצה לומר לכם שאני מהבוקר מסתובב היום ואני כל כך גאה בעם שלנו. איך אנשים עוזבים הכל, יש כאלה הלכו לבר וקיו וכאלה הלכו באו לבר ורע. כולם הלכו לבר ורע. השאלה מה היה המשך, קיו או רע? לא יודע. איפה הלכת? יש כאלה, בסדר. הלכו עשו קצת, מנגה, באו לשיעור, חזק ובאו. יש כאלה, מהבוקר, כל אחד לפי עניינו. רבותיי, אבל אתה זוכה, את זוכה, אנחנו זוכים לשבת, לשמוע דברי אלוקים חיים. עם איזה מטען הלך הבית הזה שהיה כל יום ליד המן? כל יום לפני. עם מטען, כל הבגדים שלו ריח של עשן. ואיזה מטען אתם חוזרים לבית? הרב הזה, לנושא הזה, זה דיבר על תפילה, דיבר על תורה, זה דיבר על חינוך, זה דיבר על שום בית, זהו. וואו, וכמה שכר, וכמה נחת רוח למי שאמר והיה עולם, וכמה תודה אמיתית. על זה שנתן לו להיות בארץ ישראל. הרי פה בראש העין רבותיי זה המעוז של התימנים. תשאלו את התימנים במיוחד, לא רק תימנים, גם עיראקים, גם פרסים. תשאלו אותם, כמה הם התפללו לשם להגיע לאדמה הזאת. איך אנשים פה הגיעו לארץ, ישר ירדו על הברכיים ונשקו את הארץ. כי רצו עבדיך את אבניה ואת עברך יחונן. ארץ ישראל, מה המעלה של בן אדם שנמצא במקום הזה? איזה כוח של תפילה יש בארץ ישראל, הרבה יותר מכל ארץ אחרת. ישראל ישר אל. חז"ל אומרים, שתדע לך, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, כי גירשוני היום מסתפח בנחלת השם לאמור לכבוד אלוהים אחרים. שואלים חז"ל, מה? מי אמר לדוד לעבוד אלוהים אחרים? מי אמר לך? אף אחד לא אמר דבר כזה. כל הרדיפה של שאול של דוד, אף אחד לא אמר את זה. אומרים חז"ל, בגלל שגירשו את דוד מארץ ישראל, כאילו אמרו לו לעבוד אלוהים אחרים. מי שנמצא בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. מה? כן. היום אנשים נשים לדובאי, תחפש דובים. מה יש לך בדובאי? ההוא נוסע לזימבבואה, זה הולך לעשות נופש וזה. תגיד לי, מה אתה עושה? יש לך ארץ ישראל? רבותיי, תדעו לכם, מי שגר בחוץ לארץ, אומר לגמרא, כל מי שגר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. למה? שימו לב, כל מדינה, אין התפילה שלך עולה ישר לקדוש ברוך הוא. כל מדינה יש שר. יש שר של מצרים, יש שר של ספרד, יש שר של פרס, יש שר של עיראק, יש שר של רוסיה, שר של סוריה. לכל מדינה יש שר. אז אתה מתפלל את התפילה עובדת דרכו. אז זה כמי שאין לו אלוה, כמי התפללת וזה עובד. אבל בארץ ישראל ישר אין. אין שרים בדרך. אתה מתפלל ישר. אין באמצע. הלכת לחוץ לארץ, זה מכיר שאין לו אלוה, אתה מעביר את זה דרך יד שלישית. כל אחד ואחד מאחד מאיתנו, אחים ואחיות יקרים. זכותכם גדולה ורבה אצל השם יתברך, שזכיתם היום הזה להקדיש אותו לתורה, ליראת שמיים, לאהבת השם, לבוא ולקחת מטען הביתה, מטען של תורה ויראת שמיים, מטען של קדושה. הילדים מסתכלים, מה אתם חושבים? ילד מסתכל. תראה את אבא שלי, תראה את אמא שלי, מה הם עושים בידיים? מה הם עושים? יושבים ושומעים דברי תורה, אין לך דבר יותר גדול מדוגמה אישית. דוגמה אישית, נכון, יש פיתויים בחוץ, יש מנגה, יש שדה, אנשים נמצאים שם, אבל תגידו לי רבותיי, זה יכול להיות שווה לך? ילד רואה את זה ואומר, איי, עכשיו אני מבין מה זה טוב לתורה פיך, אני אחרי זה עד החסד. שם אני מבין מה זה תורה מירת שמיים. הנה, תראה את ההורים שלו. לכן, אשריך,
אשריכם ואשריכם תיכם, ולכן אני אומר, רבותיי, לא נפסיק להתפלל. לא נפסיק להתפלל על הפרט, על עצמנו ועל הכלל. וכשאדם יכלול את עצמו בתוך הכלל, הגמרא אומרת, כשאדם מתפלל, שימו לב, כל תפילת 18 נאמרת בלשון רבים, רפאנו השם ולרפא, למרות שזה נגד הפסוק. בפסוק כתוב רפאני השם ולרפא, אומרת הגמרא שאדם מתפלל בלשון רבים, מתוך כך תפילתו נשמעת. למה? הוא לא מפלל רק על עצמו, הוא מכניס את האחרים. פלל על חולה בתוך שאר כל חולה עמו ישראל. תפילה, אדם מתפלל על עצמו, המתפלל על חברו, נענה תחילה. שמעתם? אני צריך משהו, המתפלל על חברו, הוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. תשמעו שאלה ששאלו את רבי יונתן אייבשיץ צדוק. שאל אותו מישהו, סליחה, זה היה, אם דומני אמר רבי פרק, שאלו אותו, תגיד לו הרב, אם אדם עושה קומבינה כזאת, הוא צריך איזה משהו, ומה הוא עושה? הוא שמע שמי שצריך לדבר, מתפלל לחברו, הוא צריך לאותו דבר נענה תחילה. למשל, אני צריך שהבת שלי תתחתן. ואני שמעתי שגם לשכן הבת שלו לא התחתנה. אני מתפלל עליה, בקומבינה, אני מתפלל עליה בשביל שהשם יענה לי. תגיד לי, בשמיים זה אוכל הקומבינה הזאת? שאלו את הרב, תגיד. שזה אומרים לו, יאללה, אתה... זה צריך לבוא מהלב, שאתה באמת מתפלל לשני. שמעו מה ענה המהר"ל. אומר המהר"ל, דע לך. שזה עובר. אתה צריך משהו, תתפלל על השני. אתה צריך משהו, תתפלל לי על השנייה. למה? מה יש לך? תקשיבו טוב. אומר המהר"ל, מי שמתפלל, הוא נעשה צינור. הוא הצינור של השפע. התפללת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני וחנינה בני, די לו בקד חרובים אחת, דרך שבת המשפט שביל, שביל זה צינור. כן? אומר המהר"ל, דע לך, אם אתה נעשה את הצינור, תגיד לי, כשהצינור בא להשקוט את השדה, צינור, חובר לברז, פותחים את המים, בא להשקוט את השדה. מי מתרתם ראשון, הצינור או השדה? צינור. עובר המהר"ל, כיוון שנהפכת להיות צינור, לחבר שלך, אתה הראשון שמתרתם, אתה מקבל את זה. הוא אומר המהר"ל, זה בטבע, זה לא איזה סגולה, אם תתפלל עליו, אוטומטית התפללת עליו, שפע ירד דרכך, אתה מתרתם ראשון. בואו נבין, רבותיי, כמה כוח יש בתפילה. כמה כוח יש בהסתכלות גם על האחר. בשיתוף, לדעת לרוב כל אחד. להרגיש שהצרה של החבר שלי זה הצרה שלי. להרגיש שהשמחה שלו היא שלי. ולא התחמץ ליבי בשמחתו. ראית הוא בנה ביתי מחשבו, ראית איזה גודל ירחיב. מאיפה יש לו כסף? למה ככה? הוא לקחה מהכיס? מאיפה יש לו כסף? איזה משאלה הזאת? הוא גנב. מה זה השאלות האלה? השם זיכה אותו. לדעת לשמוח. בשמחה של השני, לדעת להיות חלילה בעצם כשהשני עצוב, אבל זה לא מספיק להיות עצוב, להתפלל עליו שהשם יושיע אותו. ולכן, אחים ואחיות יקרים, וזה אני מסיים ואומר, בואו ניקח את הנשק המפחיד הזה שקוראים לו תפילה. דוד יעקב אבינו אומר, אשר לקחתי מיד האלוהים לחרדי ובקשתי. אמרו מאוד חילוש וצלחתי אותם. זה הכלי נשק שלי האחרים. צלותי ובאותי לנשק. רבותיי, זה כלי נשק חזק מאוד. איתו מנצחים כל המלחמות. גם במלחמת היצר הרע. בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת בנים. אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, לא יכול לו. נו, אז מה צריך לעשות? להתפלל שיעזור לו, שינצח אותו. להתפלל כשבחור שיעזור לבן שלי, שינצח את היצר הרע שלו. להתפלל כולנו, יהי רצון, ששומע תפילת כל פה ישמע תפילותינו, תפילת כל עם ישראל, יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו. נזכה למלכות השם בעולם, ותמלוך אתה השם לבדיך, ומלכות הרשעה מהרה בה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ.